שלום לכולם, פרשת נוח תשפ"ה, לתודה והודיה להשם ולזכות עם ישראל, חייליו, כוחות הביטחון שלו בארץ ובעולם, ולגאולה שלמה בחסד וברחמים. שנבין בעזרת השם שרק הקדוש ברוך הוא יכול להציל ולהוציא אותנו מהפלונטר הזה. ובהקשר של החטופים, שהרבה מהם חיילים, בעזרת השם, כמו שאת חיסול סינואר קיבלנו מהשם על מגע של כסף, בלי הבלט, ובלי שאף אחד מעם ישראל נפגע. כך בעזרת השם, שישחררו החטופים בחיים, בריאים בגופם ובנפשם עד כמה שניתן, ושכל מי שצריך להביאו לקבר ישראל יובא, כולל כל חטופי ושבויי עם ישראל, מרון ארד ואחורה, ועד ימינו אלה, שהוא בלי שאף אחד מישראל לא ייפגע, לא לצורך שחרורם ולא בכלל. מלאה כוס הצער של עם ישראל, רחם עלינו, זכור כעפר אנחנו, ובעזרת השם, רק בעזרת השם, רק הקדוש ברוך הוא יכול לעשות את זה. תקציר הפרשה, תיאור נוח ומשפחתו, תיאור השחיתות בארץ. הקדוש ברוך הוא מצווה את נוח להכין תיבה להצלת דוגמיות בבני אדם והחיות לצורך התחלה חדשה, עולם חדש, לאחר מבול. 40 יום ולילה של גשם, העולם מוצף, כמות המים עוברת את הערים הגבוהים בכ7 מטרים, כדי שכל החי מחוץ לתיבה יימחה. לאחר מכן יש התייבשות הדרגתית, ונוח בודק אם אפשר לצאת, שולח עורב, אחר כך יונה, עדיין רטוב, עוד פעם יונה, והעולם במצב שמאפשר לצאת ולחיות בעולם החדש ישן, לשחרר את החיות וכו'. דבר ראשון, נוח מקריב קורבן להשם. השם מברך אותם, פרו ורבו ומילאו את הארץ, מספר מצוות לנוח ובניו, היתר אכילת בשר וכו'. ברית הקשת בענן לעוד שלא יהיה מבול נוסף על כל העולם. נוח נוטע כרם, שותה יין, משתכר, וחטא חם אבי כנען בזמן שחרותו של נוח. נוח מתעורר ומקלל את כנען וצאצאיו. לאחר מכן פירוט צאצאי נוח ובניו. סיפור מגדל בבל, אחר כך פירוט צאצאי שם, עד משפחתו של אברהם, שלעתיד יקרא אברהם אבינו, וסיפור ההגירה שלהם מאור כסדים לארץ כנען. נקודה למחשבה, ללכת נגד הזרם. כמה מאיתנו יכולים לומר שהם באמת יכולים ללכת נגד הזרם? נוח איש צדיק, תמים, היה בדורותיו, את האלוקים התהלך נוח, פרק ו' פסוק ט', מה כל כך מיוחד בנוח? ואיך הוא בנה כזה פרויקט עצום ומימן אותו מכיסו? מעט תשובות בסוף. מטבע לשון מהפרשה, הקשת בענן. מנבואות אחרית הימים בפרשה, את קשתי נתתי בענן, פרק ט', פסוק י"ג, כותב הזוהר הקדוש, יסבב הבורא כדי שיהיה סימן. אמר רבי יהודה, זאת הקשת הנראית בעולם, בסוד העליון עומדת, וכאשר יצאו ישראל מן הגלות, עתידה הקשת להתקשט בגווניה וכו'. והרי אמרו, לא תצפה לרגלי משיח עד שתתראה הקשת בעולם מקושטת בגוונים מאירים ותאיר לעולם, ואז תצפה לו למשיח. הקשת הזאת אולי הייתה לפני כ7-8 חודשים, הזכרתי אותה כאן, מצורף קישור בסוף הסרטון, פרשת ויקהל תשפ"ד, על הקשת הבירה של המשיח. מוזמנים גם לקרוא את הפוסט של הרב שמואל אליהו, לגבי הקשת שצולמה בצפון הארץ, ועל הקשת שצילמתי בכותל המערבי. לימדה תורה דרך ארץ מהפרשה. אפשר ללכת נגד הזרם ולפרוץ דרך בעולם. לא רק בתי חב"ד בעולם שפורצים דרך, הרבי מלובביץ' כתב על החשיבות הרבה של פורצי דרך, משיח וגאולה. מוזמנים לקרוא במגזין חב"ד המצורף. טיפים לשולחן שבת, טיפ ראשון, והקימותי את בריתי איתך. כותב האבן עזרא שברית היא הסכמה ודבר שבחרו שניים, ויש אומרים שברית היא לכרות ולסמן גבול. טיפ שני, והייתה כרם. עוד קשר בין אברהם אבינו לנוח, תוספות בסעיף הבא, כותב בעל הטורים, מהיכן לקח הנטיעה? מגן עדן, וכן אברהם לקח את האשל מגן עדן. תשובה לנקודה למחשבה, נוח היה כמו האדם הראשון, רק השני, ממנו כולנו יצאנו. יש את המושג בני אדם וגם בני נוח, ויש דיון מעניין ברבותינו מה המשמעות ומה ההבדל. אבל כמה דברים שהיו מיוחדים בנוח. קודם כל הוא הלך נגד הזרם. למעשה אפשר לומר שהוא אפילו זרם עם המבול. אבל תחשבו רגע, אם היה בא אליכם מישהו ואומר לכם לעשות פרויקט מאוד גדול, ו100% מימון על חשבונכם, מה הייתם עושים? אפילו אם היו אומרים לכם שזה מה שישמור על חייכם, כי כל האחרים ימותו. בקיצור, לא מובן מאליו. כותב הכלי יקר שכתוב כך לך מכל מאכל, פרק ז', פסוק כ"א, משלך ולא משל אחרים. ועל צד הנס השם ישלח ברכה באסמך והיה לך ולהם לאוכלה.
חוץ מזה שנוח הקשיב, והוא לא היה רחפן, הוא היה איש מאוד מעשי, שזה מדהים בפני עצמו, אומר אור החיים הקדוש שהוא היה צדיק על אף שלא היה לו ממי ללמוד איך להיות צדיק. כל דורותיו היו רשעים. נוח מזכיר בצורה מסוימת את אברהם העברי, אברהם אבינו, שגם היה מעברו האחד של העולם וגם הלך נגד הזרם. למה? כי הזרם הלך אחרי השקר, ואברהם אבינו חיפש ומצא את האמת בצד השני ושינה והציל את העולם. וזה מאוד קשה לא ללכת עם העדר. ואפרופו אמת, אמנם נוח היה בנאי וטרינר וגם איש האדמה, וכנראה עם עוד כישרונות מעניינים, אבל בפועל היה עובד השם יום יום כל היום, במשך לפחות 120 שנה של בניית הטבע. אז יש לנו כתושבי העולם, ברוך השם, גנטיקה מעולה. יש לנו גם עוד צדיק ללמוד ממנו מה לעשות ואיך לעשות. ולא חייבים לדעת לבנות טבע. אפשר לפעמים לצאת מהטבע שבה אנו נמצאים ולפעול חיובית למען העולם. בהצלחה לכולנו ובעזרת השם, רק בעזרת השם. שבת שלום ומבורך, רק בשורות טובות לעם ישראל.